hani Halber mesela ihod adın töre matil bence de kutu barakşı mağrı şöyle mi sinay fayli mi sinay mazı fayli mi sinay ve mağrı barihız ama ankudu hit gam sehl mişpotin mişpotin ne sehl baş disro imatim hoyle latkilim öyle latkilim alohız banu namukan lo banu namahvayla דברים פשוטים, עבד עברי שגונב, זיקן, אלבובוס זיקן. יש בה הרבה דברים, דברים שלא נחווים, דברים לא בדיוק מה שצריך להיות. כי התכלס של התוירי לרדת לכל הדברים האלה, ויורגש בו אף איילי מסינה, זה הכל מסינה, למרות שבנו דברים נחווים, דברים נחווים, דברים שהספר מחייב אותו, דברים שגמור אומר שם ביירבן, אילה מודה, mit der Teure aus dem Scholen, und dann kann ich ihn vermeiden, aber er kommt doch nicht auf die Teure. Jüdin lo gönnell, die ganze Fußböcke lo rozeh. Da löhen wir dann jäsche ein bisschen Chazer, und äschi, und ich schmahn zieh Rollei. Und dann zog es auf Koldovar, die ganze Kach zieh war Fußböcke. Auch noch mit Schaubel zieh war Fußböcke. Koldovar ist auch nicht ein Wusses auf Kabul und Söhr, Blick auf Kabul und Söhr, ein Schimdovar. Und komm, was Adam muss sehr, da muss ich zu Doker Chesed, Koldovar soll ein Mjusser all חוכמה, יפשט חוכמה מסברירי, מה שאתה עושה, אז חוכמה מברר הטוב מן הרע, להפריד את הרע, תפסוי, זה יקור בחוכמה, זה חוכמה זה ביטל. מה זה רע? טוב ורע לקדושי וקליפה, זה טוב ורע. טוב ורע יש לו כמה אופן איך למדוד אותו, איך שגוי מודד אותו, להבדיל, וגם אפילו איך שטוי למודד אותו, על פי ניגלה ועל פי אכסידס, על פי זה היה הגבור של טוי ורע, זה יותר עדין ויותר גבוה. גוי נקרא רע, לא מור, יש אדם גוי, אדם טוב, יש גויים טובים, בגלל שהוא מתכוון, ישס, זה רע. טוי יש דבר אחד, טוי זה כמו שברוך, זה טוי. ביטל, זה טוי. אז כל דבר שאדם עושה, אנחנו כל היום עושים עם הויצה בירורי, מה זה הויצה בירורי? ובכוח, מסברירי. בכל דבר תוך נרגש, הביטל, להבדיל את הטוי, במנהרה, להפריד אותו. את הרע לזרוק, וככה בכל דבר, את הטוי. יעשה מרבה שעות, כל דבר שהוא יעשה, גם בקדושה, לא יודעים מתפלל, וגם בגשמי, זה גם מטס עם צורפל, שום זה הרבה יותר מסוכן. והקליפ הוא שם מאוד חזק, אדם צריך לדבר על זה, שכל דבר שאדם עושה, צריך להיות טוב, לא יראה.